שנה שביעית ברציפות, מדי שנה כאן במאי, מתכנסים האנשים שמאמינים שהשלום קיים והוא גם אפשרי בין ישראלים ופלסטינים, בין יהודים וערבים, בין תרבויות סביב הים התיכון, שלפעמים נמצאים בסכסוך. אבל הפסטיבל הוא פסטיבל אופטימי, מופיעים פה אומנים רבים בכל מיני תחומים, מגיע קהל רב שמתעניין ותומך ומאמין שזאת ההזדמנות היחידה שלנו לגדל כאן את ילדינו, שיהיה פה טוב כמו שאולי פעם היה, ויהיה פה טוב כמו שאנחנו רוצים שיהיה. נזרתי בחלום, ויצאתי לחפש מעט שלום. ולוביסות קומלה לי, נשיד סלם, בשמסל למוסלי, לאו ביטרנו. הפסטיבל הזה הוא בן שבע, והוא נקרא פסטיבל תרבות של שלום, לא פסטיבל שלום. זאת אומרת, אנחנו מורדים את כל מה שנקרא, כל הפוליטיקה, לתת לאומנות לדבר. אני תמיד אומרת שמוזיקה זה עולם רחב, ושהוא יכול להגיע לכל לב של בן אדם. ומפה, מהנקודה הזאת, אני מזמינה את כולם לשמוע ולאהוב, ולתת עוד צ'אנס לכולם. כי בסוף אנחנו חיים תחת קורת גג אחת וצריכים לחיות עם זה. הערב הזה כל כולו הוא ערב של אהבה, של חלום, ואינשאללה אמן נצליח להפוך אותו למסורת. אינשאללה. ואנחנו שמחים על כך שהגענו ל-30 השנים, וכל הסקפטים שלא הבינו מה עשה בזמנו מנחם בגין, ותראו מה שקורה פה היום, הלוואי והיה לנו קמצוץ מזה עם מדינות ערב אחרות. תקווה, it means the hope. I hope really next year will be that not only Egypt but will be beside me an ambassador of Syria, Palestinian, Lebanon and others. החברה הישראלית של ימינו היא חברה של הפרדה, של התנקרות, של זרות. זהו המפגש בין יהודים לערבים בישראל. זהו מפגש טעון ורחוק, מפגש המתרחש לרוב מתוך עיני ההצהרות של הדעה הקדומה והבורות. זה לא ברור מאליו לראות חבר'ה יהודים וחבר'ה ערבים בעשייה משותפת עם אנרגיה מטורפת, עם קהל מגוון. יעקב, תיזהר ממני, חכה חכה. רח אקלו בלכזב עם מוחטיפו. כן, רח אבדיני בדהיה, אולי סוטרת. The first time that they asked me to sing with an Israeli singer, I had to check hand to the Israeli singer, no? And I was like this, no? I supposed to check hand, no? I haven't ever touched in my life an Israeli. No. Saying despite the war in Gaza and everything that you decided to come here and to be here is so admirable and so beautiful.